בשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת בהר. מדבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לאדוני. הנה שנה הבאה אנחנו נכנסים שנה של שנת שמיטה, שש שנים תזרע שדיך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת לאדוני. שדיך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את צפיח כצירך לא תקצור ואת עין לבן לזירך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לך ולעבדך ולעמתך ושריך ולתושבך הגרים עמך ולבדך ולחי אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים 49 שנה. ועברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. וקידשתם את שנת 50 שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל תהיה לכם ושבתם בשביל אחוזתו ושביל משפחתו תשובו. כן, זה... איפה זה פה? אני קופץ קצת, והתורה מבטיחה כאן. ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם וישבתם על הארץ לבטח. תדעו לכם, אתם תעשו מה שאני אומר, תשמרו על השמיטה, יהיה לכם ביטחון. לא שר הביטחון בוגי, לא מוגי ולא סיפורי פוגי. יש רק משהו אחד, בישבתם על הארץ לבטח, תעשו מה שאני אומר, יש ביטחון. ובנתנה הארץ פירייה, מחיה וכלכלה, לא שר התעשייה והמסחר, בבקשה. ואכלתם לשובע וישבתם לבטח עליה, עוד פעם, עוד פעם בהבטחה של ביטחון, אוכל וביטחון. וכי תאמרו, יש מקום גם ליצר הרע, עכשיו יש קושייה. רגע, בוא נלמד את זה בעיון. וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? אין לו נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. בוא תגיד לי, תשמע, בסדר, הכל יפה, אבל... בוא הנה, כל עם ישראל לא עובד באדמה. אסור לזרוע, אסור לקצור. יש איסור ספיחים מדי רבנן. אתם יודעים מה זה ספיחים? ספיחים זה אפילו נפל זרעים בשדה וגדל. אסור לך לקחת את זה, למה שם יהיה אנשים שקרנים שיעשו את זה ויגידו זה ספיחים ויבואו לאכול. גם את זה אסרו. זאת אומרת שאנחנו בצרה צורה. מה אוכלים? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית. אומר לך, אני מבטיח. אם אתם שומרים שמיטה, ועשת את התבואה לשלוש השנים. רבותיי, שנה שישית הולכת לתת לך תבואה שתספיק לך לשישית ולשביעית, כי בשביעית אתה לא תזרע ולא תקצור, ולשמינית, כי אז אתה רק מתחיל לזרוע. שלוש שנים, שישית אתה מקבל בונוס. וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה ישן עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה תאכלו ישן. שמעתם? שלוש שנים אתה אוכל תבואה של שנה אחת. מי יכול להבטיח הבטחה כזאת? איזה מפלגה אני מצביע לה היום? אין כזאת, נכון? הם יכולים להבטיח לך גם לתת לך סולמות לרקיע. הם מבטיחים הכל. הבטחות יש מלא, אתה לא תקבל כלום. רבותיי, זה דבר שהוכיח את עצמו בכל הדורות כולם. כל אלה ששמרו שמיטה ראו ניסים ונפלאות מעל הטבע בלי היגיון, בלי שכל, בלי שום הבנה.